נו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהתנגדות זה רו L חלקי A. L זה אורך, A זה שטח חתך. מה זה רו? רו זה התנגדות הסגולית. התנגדות הסגולית. מה זה התנגדות הסגולית? בוא נעשה עכשיו ככה. אני לוקח טייל שערכו 1 מטר. ושטח חתך. 1 מטר מרובע. יכול להיות דבר כזה? נו, לגבי האורך, כמובן שיכול להיות דבר כזה. אבל שטח, חתך, 1 מטר מרובע, קשה לדמיין את החוטים משטח חתך. כזה, כן? בגלל זה, הפיזיקאים החליטו למדוד שטח חתך במילימטרים מרובעים. נו, מה קורה? אם עכשיו אני במקום אל מציב אורך של חוט מהחומר המוליך 1 מטר ולוקח שטח חתך 1 מילימטר מרובע, יוצא שרו שווה ל-R. נכון? נו, פה אחד, פה אחד. מה נשאר? רו שווה ל-R. במקרה שלנו, עם אורך 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע. זאת אומרת, שימו לב, ברגע שאני רואה את הנוסחה ומסתכל על הרו, אני מבין עכשיו, ההתנגדות הסגולית, ההתנגדות הסגולית של החומר מסוים היא התנגדות של התייל שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע. עוד פעם, מה זה התנגדות הסגולית? התנגדות הסגולית זה התנגדות של התייל שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע. נו, אפשר להסיף לכאן שבטמפרטורה בדרך כלל, כן, 20 מעלות צלסיוס. 20 מעלות צלסיוס. למשל, אנחנו לוקחים חוט שעשוי מהנחושת. שעשוי מהנחושת. אז ככה, אם אני לוקח חוט שעשוי מהנחושת, הנה, זה חוט שעשוי מהנחושת, הנה, חוט שעשוי מהנחושת, הנה. אוקיי, זה חוט שעשוי מהנחושת, הנה, נחושת נגיד. בסדר? הנה. מה אני רואה? שאורך שלו 1 מטר. שטח חתך של החוט שעשוי מהנחושת, הנה, שטח חתך. הנה, שטח חתך 1 מילימטר מרובע. מגלים שבמקרה שלנו, מתי שיש חוט נחושת שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע, שהתנגדות שלו, של חוט נחושת של 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע, 0.018 אום. שימו לב מה אני אעשה עכשיו. איך אפשר לכתוב את זה? אני יכול לכתוב את זה ככה, שלחוט נחושת שערכו 1 מטר ושטח חתך מילימטר מרובע, יש התנגדות 0.018. איך אני הגעתי לזה? נו, שימו לב. עכשיו אנחנו חזרים טיפה למתמטיקה
נכון? ואני יכול לרשום את זה ככה. רו אל חלקי A. נו, זה אותו דבר, כמו ש-R שווה רו אל A. רו אל, רו אל חלקי A. ואני רוצה למצוא רו מפה. מכאן נובע ש-רו שווה למה? אופ, R, A, חלקי L. יפה. אז במה מדדים רו? מכאן נובע? מכאן נובע שרו התנגדות הסגולית. מדדים. במה מדדים התנגדות? עומם. במה מדדים שטח? מילימטר מרובע. במה מדדים אורך? במטרים. הנה. בגלל זה לנחושת היה התנגדות הסגולי 0.018 אום מילימטר מרובע חלקי מטר. עוד פעם, איך אפשר להבין את זה? שאם אנחנו לוקחים חוט נחושת שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע, אז התנגדות יהיה 0.018 אום. לוקחים עכשיו עופרת. התנגדות הסגולית של העופרת זה 0.22. מה? אום מילימטר מרובע חלקי מטר. זה נחושת וזה עופרת. עופרת. איך אפשר להבין את זה? שאם אנחנו לוקחים חוט עופרת שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע, אז התנגדות יהיה שווה 0.22 אום. זהו, אני חושב שזה ברור. נו, עכשיו אתם יכולים להגיד לי, אבץ, אבץ, לאבץ התנגדות הסגולי 0.065 אום מילימטר מרובע חלקי מטר. איך אפשר להבין את זה? אם אנחנו לוקחים חוט שעשוי מאבץ שערכו חוט 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר מרובע, התנגדות של החוט הזה 0.065 אום. כי התנגדות הסגולית זה 0.065 אום מילימטר בריבוע חלקי מטר. נו, בוא ניקח אלומיניום. אלומיניום, אלומיני אום. התנגדות הסגולית של אלומיניום 0.028 אום מילימטר מרובע חלקי מטר. איך אפשר להבין את זה? לחוט שעשוי מאלומיניום שערכו 1 מטר ושטח חתך 1 מילימטר ברובע, יש התנגדות 0.028 אום. זהו. זהו, חבר'ה. דיברתי, הסברתי על התנגדות הסגולית. אל תשכחו לעשות לייק, בבקשה. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי. תודה רבה. כל טוב ולהתראות.